אין ספק שהוא המבנה המרשים ביותר בבודפסט, בהונגריה כולה. אחד המבנים המרשימים באירופה, אולי בעולם כולו. בית הפרלמנט ההונגרי שבבודפסט, הפרלמנט היושב ממש על הדנובה, 691 חדרים. הוא נבנה לפני כ-120 שנה. עשרות אלפי פועלים עמלו עליו, 40 מיליון אבנים, 500,000 אבני חן נמצאים פה בתוך המבנה שעלה המון המון כסף. אומרים שבעלות של הבנייה הזאת היה אפשר לבנות עיירה עם 30,000 תושבים. בית הפרלמנט ההונגרי משמש עד היום את הפרלמנט של הונגריה. בקומה התחתונה יש 120 חדרים. מזכיר לכם משהו? כל חדר לחבר פרלמנט. וזה החזית של מבנה הפרלמנט. זה לא בית תפלה, למרות שזה מאוד מזכיר, אבל לא, זה החזית של בניין הפרלמנט, שנבנה לדנובה. אז אם הגעתם לכאן, אל תפספסו. ממש ממול נמצא בסטיון, מצודת הדייגים, ועלה עם הכיפה הבולטת זה ארמון המלוכה ששימש את מלכי הונגריה עד לפני קצת יותר מ-100 שנה. במשך כ-800 שנה המבנה הזה שימש כארמון המלוכה. אם הגעתם לבודפסט, אל תפספסו שייט על הנהר השני בערכו באירופה.